שבהם מתגאים בהישגי כיפת ברזל. מי שהיה שר הביטחון בתקופה שבה תוכננה המערכת, עמיר פרץ, מודיע על כוונתו לרוץ שוב לראשות מפלגת העבודה. צריך כיפת ברזל חברתית, אומר היום פרץ, שהתמודד בין היתר מול האישה שאותה הביא אישית למפלגה. הכתבה של רינה מצליח. היה מתאים לומר שעמיר פרץ התלבט לילות ארוכים לפני שהחליט להציג את מועמדותו לתפקיד שעזב במפח נפש לפני 5 שנים. אבל זה לא המצב. עמיר פרץ חש מהרגע הראשון שהוא אינו יכול לעמוד בצד או לקחת חלק במשחק שבו המתמודדים הם הרצוג ויחימוביץ', והוא אפילו צריך לתמוך באחד מהם. הגעתי למסקנה כי זה הרגע, זה הזמן, ולכן אני מודיע על ההתמודדות שלי לראשות מפלגת העבודה. עמיר פרץ הוא פוליטיקאי מנוסה ומחושל, אבל אפילו הוא התקשה לשרוד את המתקפה עליו בעקבות מלחמת לבנון השנייה, ובעיקר החלטתו לשמש שר ביטחון. איני רואה עצמי כמועמד לתפקיד שר הביטחון, אך אסור שהחלטה אישית זו תתפרש על ידי מישהו כלגיטימציה לפסול בעתיד מועמד אזרחי. חבר הכנסת עמיר פרץ, בבקשה. הוא היה אחת ההבטחות הגדולות של השמאל המדיני החברתי וגבר על שמעון פרס בהתמודדות על ראשות המפלגה. אבל תוך זמן קצר הפך למוקצה. אפילו חבריו הטובים הפנו לו עורף. היום ידע פרץ לציין את הישגיו בתקופה המושמצת, כמו מינוי אשכנזי וכיפת ברזל, אבל גם להודות בטעויות. אני הסקתי מסקנות, אני הפקתי לקחים, ברור. זה הופיע גם קודם. אני לא חף מטעויות. ברור. עמיר פרץ משוכנע שהוא היחיד שיוכל לקחת קולות מהליכוד ולהגדיל את הגוש. בינתיים הוא מכנה את נתניהו תחמן שלום ותוקף את ברק וליברמן. היום לצערי הרב, ברק הפך את מפלגת העבודה לפודל של הימין. ליברמן מכסח וביבי מורח. זאת האמת. ולמרות הביטחון המחודש שהפגין, בכל זאת ברגע מסוים רעד קולו וכמעט נשבר. ספק אם במקום אחר בעולם ילד שגדל במעברה, שצמח בפריפריה, היה מקבל את ההזדמנויות שאני קיבלתי. עמיר פרץ מבקש הזדמנות שנייה. צלקות העבר, הוא אמר, הן הלקח שלי לעתיד.